مرحبا انا ميرا ام ابراهيم اتم اكمت عموته שמנהלת ומפעילה את הפעוטון בעזרת אמהות ואבות מסורים ומחויבים לתהליך. נולדה קהילה של מנהיגים ומנהיגות בתוך החברה הערבית כאן ברמלה ובלוד. וזה בפני עצמו דבר שהוא מאוד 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 מרגש. נוצרה כאן קהילה של מנהיגות שהיא בעצמה יוצרת שינוי במרחבים שאנחנו חיים בהם. והשינוי הוא נדרש. והוא ראוי. אנחנו מזמינים אתכם ואתכן לבוא ולהצטרף אלינו. אני רוצה עוד חברים וחברות לבן שלי. אני רוצה לראות אותם גם קהילה שגדלה ומתרחבת ועושה שינוי במרחב שלנו. אז תפדלו.